חן בינינו במיוחד. כשהייתי בחוץ, יצא לי לדבר עם האקסיט של ארז אפרתי, כך לפחות היא טוענת, בכל הופעה יש לנו כמה ווירדוס, אבל היא אומרת שהיא באמת החברה של ארז אפרתי, ואנחנו נתחיל בכתבה שהתפרסמה היום עליו. התירוץ החצוף של ארז אפרתי, מאבטח הרמטכ"ל שעבר מערער על הרשעתו בניסיון למעשה סדום בצעירה, חשבתי שהיא מחבלת. כששאלתי את האקסיט, אם היא חושבת שהצבא דפק אותו, היא אמרה שלא. אז אנחנו נפתח בשיר, הצבא לא דפק את ארז אפרתי, סתם הוא חושב שהיא מחבלת. טירון, אולי נכנסת כאן איננו לסיירת בתור בן אדם, אבל אנחנו כאן יש לנו מטרה אחת ומטרה אחת בלבד, להפוך אותך למכונת הרג. כן מפקד, כן מפקד! זה מה שעושים כאן בצבא, אנחנו הורגים, אוקיי? רואים מטרה, רואים את האויב שבא אלינו להשמידנו, ואנחנו הורגים אותו. כן מפקד, כן מפקד. שולפים את האקדח, דורכים את האקדח, מכוונים לאויב הרשע שבא להשמיד אותנו. בין העיניים יורים, אחד לעיניים, עוד אחד לעיניים ועוד אחד, נגמרו העיניים, אז בין העיניים. כן, המפקד. אנחנו נתרגל את זה. יש לנו כאן עיניים מתרגלת. מכונת הרג! ואין שלך. חייב להיות אדם בטוח בעצמו, עם משאבים כלכליים, מתואר ראשון לפחות, ושמוכן להצטלם אחרי זה לכתבת שער על האישה. מי זה יהיה? מי זה יהיה? אישה. לא, יותר מצב מזרחי. איפה החברה של ארז? זה עם הכלב נחייה שם. זה עם הצבע הזה. זאת עם הצבע. איפה השמאלני? זאת עם הפריסה. איפה השמאלני כאן? איפה מיני? תן לי מיני! לא שמאלני, הוא סתם אומר. גלעד שליט, תוציאי משהו על גלעד שליט. תודה רבה. משהו על גלעד שליט. אם זה לא יצא, אנחנו נצטרך לעשות את זה בעצמנו. דרך אגב, בסוף המופע אנחנו נכניס מישהו מכם לצינוק. אבל כדי שהמחאה שלנו תהיה אפקטיבית, אנחנו לא נוציא אתכם מהצינוק, ואתם תגססו שם לאיתכם למען גלעד. חיזבאללה, הכתבה הבאה. חיזבאללה יפעל נגד ישראל למען אסד. חיזבאללה עלול לפתוח בחזית נגד ישראל במטרה לסייע לשלטונו המתנדנת של נשיא סוריה בשאר אל-אסד. כך עולה מהתבטאויות של גורמים המקורבים לארגון שהתראינו לכתבה שפורסמה אמש בסוכנות. אני חזקה, אישה אישה חזקה, סופגת את הכל, פותחת כל יום.
נתחיל חדשות, בני. בני! חיזבאללה נגד ישראל. זה מה שהוא אמר עכשיו, חיזבאללה וגם אסד, גם אסד נגד ישראל, בני. אנחנו נעצום עיניים, לא נדע מה קורה, עוד מעט גם עיראק ואיראק פתאום יהיו נגד ישראל. אני אומרת לך, חייבים להודיע לעורף. מה זה, 911? איך עושים פה? 101? אני לא מסכים. לאט, הכל יהיה בסדר, נפתח להם ונהיה נחמדים והם נחמדים אלינו. ככה שרד כל פי שלנו. אני מצטערת, אני מקומה למטה, ראייה זקה, אז זה בסדר, אני אהיה פה מתחת ל... תהרוג אותה, בני! אתה עשי לי כלום! Thank you.
אני בוחר את הכתבה האחרונה במספר. רול. איפה היא?
תראה, בוא. אתה מוכן? הבלעים זה נקבה, אני נקבה. את מוכנה? אני הולך להעביר גדר לאורך כל הפתח שלך. קדימה, הגדר באה, מוכנה? נורא! אותה! הנה ההפרדה! הנה ההפרדה! מוכן? רגע, מופרד! חדשות טובות. אוקיי. אחרי התייעצויות, ועדות, ועדה למען הוועדה, בלעין, אני שמח להודיע לך שהוא מוציא קצת. מוציא קצת? בלי ברכות ואיחולי דרך אצלך, דרככם מכאן להופעה הבאה. אני רוצה להזכיר לכם שהמופע שראיתם כאן היה מותר לחלוטין, משאר במופעים הקודמים שלנו יודע ששום קטע לא חוזר וכל ערב המופע מתחדש עם העיתון היומי. אז אם תבואו אל המופע הבא שלנו שיהיה, לא יודע מתי, אתם תראו מופע אחר לגמרי. איחולי דרך אצלך, ומקווים שנהניתם.